כולם. נסו לדמיין מה היה פה לפני 80 שנה. וואי, עולות לי כל התמונות שראינו כל החיים בסרטים. זה אחרת ממש. יש לי עוד פה. יש סיבה שאנחנו פה. שנלך למוצמחים יותר בצבא. כדי שנדע מה אנחנו מגנים. כדי שזה לא יקרה עוד פעם. בשביל מה אתם צריכים לדעת? זה גדול הרי. אז את לא חייבת. אני רוצה. נית כן פה, זה סימן שבסוף אנחנו ניצחנו. קולות בלבב, בקרוב, בכאן חינוכית.